בחיים לא ראיתי את עצמי בגיל 25, יושב בכלא. כשאני אתקשר לאימא שלי ב-4 בבוקר, מהכלא. You want to go to the States and travel, that's fine. You want to go to the States and work on a tourist visa, that's not so fine. אזרח ישראלי שעובד בארצות הברית באופן לא חוקי, גורם נזק אין לעצמו, אין למשפחתו, ובוודאי גם לנו כמדינה. אני הייתי אומרת לו לברוח מהעגלות האלה, תרתי משמע, כמו שהוא בורח מעגלה נוסעת. תמיד את אומרת, לי זה לא יקרה. גם אחרי סיפורים שאת שמעת, את אומרת, לי זה לא יקרה. אבל זה קורה, גם לאנשים הכי טובים זה יכול לקרות. טסנו, זה היה בערך 3 חודשים אחרי שהשתחררתי מהצבא. הבנתי שמסדרים לי בינתיים את המסמכים וישנו לי את הסטטוס מתייר לעובד חוקי. A normal sales pitch from these recruiters is when you arrive in the United States on your tourist visa, our lawyer will take care of all of your issues. ברגע שזה אצל העורך דין, זה כבר בסדר, כבר יודעים שאתם מבקשים אישורי עבודה. זה עורך דין של החברה, אנחנו עובדים איתו הרבה זמן, זה משהו שיאושר. That's a lie. Even if it comes from an attorney, just because they're an attorney doesn't mean they're telling you the truth. They're working for that company, they're not working for you. הוא ביקש את הדרכון שלי על מנת לסדר את הוויזה, כנראה שהוא השאיר אותו במגירה ולא עשה עם זה כלום. And then they tell them later when they hand them a passport, don't worry about it, the paperwork's been filed. No paperwork's ever been filed. So these kids think that they're actually authorized to work when they're really not. It exposes them to arrest, detention, deportation. הציע בפנינו עולם ומלואו, כסף וכיף חיים וימי חופש ורכבים ודירה עם בריכה פרטית. The reality is very different from what they're telling you. המשכורות היו פחות טובות ממה שהבטיחו, תנאים היו גם פחות טובים ממה שהבטיחו. המגורים, השעות עבודה, ההתנהלות היומיומית, זה לא מה שמספרים. אנחנו כבר ב-9 היינו פותחים את העגלות. עבדנו עד השעה 10 בלילה. 13 שעות ברציפות על הרגליים. לעמוד ולשקר לאנשים כל היום. אתה צריך שיהיה לך מצפון קטן מאוד בשביל באמת להצליח בזה. היינו חוזרים מאוד מאוד עייפים, עוד פעם ליום למחרת, אותו דבר. אולי פעם בשבוע הולכים לאיזה בר ככה קצת להשתחרר, אבל גם לא, אין לך זמן. ההוראה מהמנהלים שלנו הייתה במפורש לא לדבר עם אף אחד, לא איפה שגרנו. ולא בקניון, לא עם אנשי ביטחון ולא עם מוכרים אחרים. It should be an immediate red flag to the kids that hey, there must be something wrong here if I'm being told not to tell anybody where I live or where I work. That should be an immediate indicator that you may be doing something illegal. דפקו לנו בדלת בשעה 6 בבוקר. דפיקות הזאת בדלת כמו בסרטים. צועקים משטרה, צו חיפוש. זה פחד שהוא... אי אפשר לתאר אותו. עוד לא נפל לי הסימון של מה הולך להיות. Every single one of them said, I didn't realize it was such a big deal. I didn't know I was doing anything wrong. I didn't know they'd throw me in prison. שמו לנו את המדים הירוקים, כמו שרואים בסרטים. בזמן קבלת המדים, כשאת מחליפה לבגדים למדים, בעצם לוקחים ממך הכל, אפילו גרב לא משאירים לך שלך, לא תחתונים, לא כלום. הרבה עבריינים, הרבה אנשים עם קעקועים על הצוואר. הייתה שם מישהי שרצתה, שלא רצתה, היא דקרה את בעלה. הם גורמים לך בעצם להבין לאן את מגיעה, שזה באמת כלא, זה לא סתם תא מעצר עם אנשים לא חוקיים. פחד, 24 שעות, אתה מפחד. לא, אי אפשר לישון בכלא, בלילה הראשון לפחות. אווירה של מתח באוויר כל הזמן. אתה לא יודע מה אתה יכול לומר שפתאום יגרור תגרע או יהיה לו במקום. וגם פשוט לא ידעתי איך להגיד לו את זה, אבא, אני בכלא. סיפרתי לה שהכל בסדר, כמובן להרגיע אותה. כמובן שלא הייתי בסדר בזמנו בכלל. המון המון דמעות משני הצדדים. מה שעשיתי לה הוא שהיא באותו רגע, אני חושב ש... הורדתי לו לפחות איזה כמה שנים טובות מהחיים שלו. טלפונים, קומבינות, כאילו מה שלא אפשר. אבל מתברר שבארצות הברית אין קומבינות? אנחנו לא מתערבים בהליכים משפטיים או משטרתיים. מתעסקת עם החוק ותפסו אותך, אתה תשלם על זה.
המעורבות שלנו היא על בסיס הומניטרי בלבד, שיקבל את אותם תנאים בסיסיים שמקובלים, אבל לא מעבר לזה. עבדתי באופן לא חוקי בארצות הברית, לא נתפסתי, חזרתי לארץ והייתי בטוחה שהסיפור מאחוריי. And they think, well, I got away with it, but in reality, they may not have. כשנסעתי לחדש את הוויזה, הבקשה שלי נדחתה. נאמר לי שלשגרירות יש הוכחות שעבדתי בצורה לא חוקית בארצות הברית. Once you work illegally in the United States, that doesn't go away. That's not something that you can turn the clock back on. The question's going to be asked by consular officers for your next visa interview. At the back of our mind, we're going to be thinking, yeah, well, this guy lied to us before. Is what he's saying now true? הגשתי בקשה ללימודים ב-University of Arizona. בכל זאת, הוא אומר, אם קיבלתי את הוויזה של הסטודנט, אין שום סיבה שלא ייתנו לי לעבור. Even if you're coming into the United States as a student, you're prior actions could affect your admissibility. טסתי, וההפתעה הייתה בשדה תעופה בשיקגו, שם לא נתנו לי להיכנס. So all that money they made to put themselves through college, to eventually go work in the United States, doesn't mean anything anymore. חצי שנה ניסיתי שוב כבר פרק זמן מסוים, אני עובדת, אולי הפעם. אני לא הולכת לקבל ויזה. נדחיתי פעמיים. הם נכנסים לרשימה שחורה שפוגעת בהם לטווח רחוק. זה כאילו גזר דין מוות לחופשיות שלכם, לכל מה שקשור בטיול. אני לא האמנתי שזה רודף אותי. It's never behind you. The consequences remain with you and will prevent you from doing things in the future that you might really, really hope to do. מה שהם עושים, שהם בעצם מוסרים על ישראלים להיכנס בלי אישור ויזה, בדיעבד אני חושבת שזה נכון. הרי בואו נהיה ריאליים, אם הייתה את האפשרות להיכנס בלי ויזה, כנראה שהיו הרבה יותר עגלות בארצות הברית. לפני ואחרי. לפני הייתה לי חברה, לפני היה לי כסף, היו לי חיים טובים. היה לי אישור להיכנס לארצות הברית מתי שאני ארצה ומתי שאחפוץ. אחרי זה לא הייתה לי חברה. כל הכסף הוחרם, ועכשיו אני אסור להיכנס לארצות הברית שוב. שורה התחתונה זה בזבז שנתיים מהחיים. Was it worth it? Was it worth it that you might not be able to visit the United States for 10 years or more? יכול להיות שעבדתם בארצות הברית וחזרתם לארץ והכל היה בסדר ולא תפסו אתכם ולא כלום, ואתם, הוויזה שלכם עדיין בתוקף. בפעם הבאה שתיכנסו, אתם לא יודעים מה יקרה. האם זה מה שאתם רוצים? It's like the Dirty Harry movie. Are you feeling lucky? How lucky do you feel? אני חווה יותר ויותר חיילים משוחררים, מצאו את עצמם מגורשים, מצאו את עצמם יושבים במעצר בארצות הברית. Are you willing to risk those consequences on the chance that you're not going to get caught? יש הרבה צעירים שכוונה שלהם היא לא לנסוע לעבוד בארצות הברית, להרבה אנשים יש משפחה בארצות הברית. אזרחים תמימים וטובים, שנפגעים מאותה תדמית שנוצרת משהות בלתי חוקית בארצות הברית. And it's hard for us to tell who's a legitimate traveler and not, because there's so much deception and fraud involved. And that makes us have to take a closer look at everybody. The primary purpose of my job here is to facilitate legitimate travel to the U.S. Legitimate travel does deepen the ties between our two countries. It does deepen the mutual understanding we have. ללא ספק, ארצות הברית זו מדינה ידידותית מאוד למדינת ישראל, ומערכת היחסים הזו ראוי שתשמר ותטופח. רבותיי, קחו, תהיו אחראים למעשיכם ותבינו בדיוק מהם המשמעויות של עבודה לא חוקית בארצות הברית. We would like to put this behind us. We would like to be able to issue as many visas as we can. If they would respect our laws and agree to comply with the terms of their visas, we could at some point put this problem behind us.